אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש חברים. רגע לפני שנתחיל, כל מי שלא עופר גיים בא לייק לסרטון, כמו שאתם רואים את זה, תנו בלייק לסרטון, תפעילו סאב לערוץ וגם תפעילו בכפתור הפעמון. חברים, תודה רבה, אנחנו מאוד עולים בסאבים חבר'ה. בשבוע האחרון עליתי כבר הרבה מאוד סאבים, אני כבר עולה ב-3,200 סאבים. חברים, כל מי שרוצה, תנו בסאב ובלייק. חברים, אתם, אני הבטחתי לכם שב-20 לייקים בסרטון הקודם יעלה גול סימולטור עז בחלל. אז חברים, הגענו למטרת לייקים, כמו שאתם רואים כאן לידי, 20 לייקים. כן, כן, חברים, אתם רציתם גול סימולטור בחלל, אתם קיבלתם גול סימולטור בחלל, אז אם תראו את העז שבחלל, של העז הזה אני קורא לו ליאת, ליאת העז. וחברים, ליאת אוהבת הרבה דברים, חלל, סיטי, פאדאי, אבל היא לא אוהבת את הבחור הזה שיש לידי שמעשן סיגריה. וואט דה פאק דודי, מה הסיפור שלך? מה קורה? עם מי אתה מדבר חמוד? אוקיי, בוא נרביץ לו. אללה אכבר! אללה אכבר! הוא מת? לא, הוא בורח. לאן אתה בורח, דודי? לאן אתה בורח? וואט דה פאק, איך הוא עבר דרך הקיר? אוקיי, ביי דודי. אוקיי חברים, אנחנו בחלל, מה זה? חברים, זה לא נראה טוב, זה נראה כמו... אפילו לא בלי להגיד מה, אבל בואו נמשיך. What the hell? אוקיי, יש לנו פה קופסה, בואו נלקק אותה בקליל. בואי לבוא קופסה! הופה, what the fuck, חשבתי שאפשר לעלות על המדרגות האלו. אוקיי, בואו נמשיך. את הקופסה איתנו. Oh my god! זה נעול. בטח צריכים לחפש מפתח. דודי, where is the key? Where is the key? דודי, מה אני צריך לעשות פה? What the hell? אולי אני צריך לשאול... Oh my god! Oh my gosh, חברים, מה אתם בונים? טוב, נראה שהוא דופק. פניש, בוא נעלה למעלה, עיוני. Oh my god! חברים, אתם בסדר? הם מתו. הם מתו. אוקיי, אוו שיט, מה קרה פה? אוקיי, חברים, עליתי שלב. כמובן, יש לאגים, זה חלק מהחוויה. אוקיי, יש פה עכשיו הרבה אנשים. וואט דה פאק, חבר'ה, זה נראה כמו הפקאין האלו של הקפה, נודר נדרים. Oh my god, חברים, העז מטפסת ב... לא חשוב. אוקיי, לא אכבר! מה את עושה, בייבי? את נשמה שלי. את יודעת מה? את לא מקובלת עליי. איכי! הביתה. הביתה. למה יש לי בכלל כפיים? וואט דה פאק. אוקיי! אני מכריז בזאת! על הקמת מדינה של עזים! כפיים! מה זה? אחד טוק? וואט דה פאק? אוקיי חברים, סיימתי משימה. Oh my goodness, חברים, מה הולך פה? וואי. What the fuck? Oh my god. אוקיי, דיברתי איתו, לילה טוב. בוא נראה מה זה הביא לנו. בוא נרוץ בקליל. וחברים, סוף סוף פתחנו את הדלת, טוסי מהעיניים. אוקיי, איזה זמן פה קופסה? What the fuck? אוקיי חברים, הגענו לארץ לעולם לא. היי, אתה, למה אתה אוכל את ההמבורגר של גרי? אתה היית בפאידאי? חברים, למי שלא הבין, ההמבורגר של גרי, תראו פלשבק, יא אחים, כדי להבין מה זה ההמבורגר של גרי. חברים, שמעתי שבמשחק הזה יש את ההמבורגר של גרי. כן, כן, חברים, בוא נעוף, הנה ההמבורגר של גרי. וואלה, שמעתי חברים שההמבורגר של גרי זה משהו מטורף, אז גרי! בוא נלך לגרי, נשדוד את ההמבורגר של גרי, ובום! אוקיי חברים, פיני צמא.
מה זה, מפוצץ במבריאו של גרי, אני לא זכרתי שיש אצל הרבה אנשים. טוב, הבנתם, ההמבורגר של גרי לא טעים, אני לא מציע לך. אני אקח את ההמבורגר ואני אדחוף אותו לשחורי, לילה טוב. אוה, אוה, כן בייבי. אומייגאד, נראה לי מקבל את שוויץ. אני רואה שיש לי פה פסל זהב שאני צריך לקחת. וואט דה פאק. אוקיי חברים, זה החלל. כמו שאתם רואים, יש לנו את כוכב צדק. פה יש לנו את הירח, ירח יש לנו. מרכז, תל אביב. יפו. ירח. מה הוא אמר? ירח. הרגע היינו ביפו, איך הגעת לירח? למה ביפו אין ירח? מישהו שמגיע מיפו לירח זה עוד לא שמעתי, קרק אותי, יהיה לי בריא. ירח, הוא אומר. ירח. ירח. כן, חברים, זה החלל, לא הכי וואו. מה קורה, תותח, לילה טוב. אלו אגבר! אומייגאד, לא חשוב. הירח, חברים, כזה מוצק. לא חשבתי שהוא כזה מוצק. אוקיי, חברים, הגענו למחתרת לוחמי הבקוגן. חברים, אני לא מאמין, הגענו למחתרת נודר נדרים. הצלחתי למצוא אנשים אחרים שהרגישו כמוני. הקמנו את מחתרת לוחמי הבקוגן, ומאז אנחנו נלחמים כדי לשחרר את חבריכם הבקוגנים. אז כן חברים, זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. אם אהבתם, פרגנו בלייק. שימו סאב, חברים, מה נעשה להגיע? מטרת לייקים, 30 לייקים, כן כן חברים, 30 לייקים. נו בסאב ובלייק, חברים, מקווה שנהנתם. וכן חברים, אם אתם רוצים שאני אעלה עוד סרטונים מצחיקים וטובים, נו בלייק. חברים, קישור לדיסקורד החדש, כנסו לדיסקורד, להקים, אם אתם רוצים לדבר איתי או כל דבר, כנסו לדיסקורד, זה כן חברים, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים גם להיכנס לחבר מועדון, קישור בתיאור, ונתראה בסרטון הבא, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.